עשו מסירה. עידו כהן, עם כדור הרוחב, דורבור מקבל כדור לא מאתגר. איזה דורבור נפתח על הרגש שבנה ב-2013, אנחנו רואים את זה על הרגש המשחק בלה. שינויים, מחבו, יש את פשיחצקי, וזה נכנס. סליס. כדור לא מדויק של סליס. קארם ראשית, כובש ישר עם יאי פינפה של הפועל, אבולה. שער שמובקע בדקה ה-65, ואנחנו עוד מעט בדקה ה-80. וקונן, לירן כהן. זה אחד של אבולה, כמו שהוא לא גדול. הפועל אבולה מתקרבת לניצחון שני ברציפות. אחרי ה-2-0 ברמת השרון במחזור האחרון. ועידנים, אין לנו 1,000 צופים כאן באצטדיון באילות, ונדמה לי שהאיש הזה